אחרי השף הפולני, האוכל האיטלקי והמטבח הסיני וכל יתר המטבחים שהעמסנו עליכם במשך השנה האחרונה עם המתכונים הפנטסטיים, אנחנו מארחים הערב את מטעמי המטבח המרוקאי. וכדי שנכיר את המטבח המרוקאי, הזמנו את הגברת סוליקה מלול. ערב טוב לך, הגברת מלול. ערב טוב. באמת, אני שמחה להיות בתוכנית של בין הכיסאות, למה שאני מעריצה של עמוס קפרנס. תודה, כל פעם אני מביכה אותי. מתי שאתה בטלוויזיה בבין הכיסאות ובשבשבת, אני מתה, אני מתה. כן, אז אני גם מת עלייך ורוצה ללמוד משהו על המטבח המרוקאי. תודה רבה. מה את יכולה ללמד? אני רוצה ללמד להכין ביצה. ביצה בנוסח מרוקו, זה משהו שאני מביאה מהבית של אמא של אמא של דודה שלי. איך עושים? זה הרבה שנים אנחנו סוחבים במשפחה, וזה חביתה בנוסח מרוקו. חומרים דרושים, תרשמו. כן, מטבח, מטבח, מחוזרת, מטבח, מחבת, מחוזרת, מחבת, שמן ומרגרינה, ושוש אמנוני, וביצים. או ביצה של 30 אגורות הביצה, או שיש ביצים של 20 אגורות. הייתה שיהיה אותה כמות, אתה מבין שזה לא... מה עושים אחר כך? לוקחים את המחבת, שמים אותו של כפרה על הפטיליה. אבל אם יש מישהו שיש לו פטיליה של גז, שישים על הפטיליה של גז, או פטיליה של חשמל, זה תלוי כל אחד מה יש לו. שופחים את השמן, טוב, אין לנו זמן, אבל שופחים את השמן. ומחכים, מחכים עד שהשמן ככה מתעצבן. מתי שהשמן מתעצבן, מתעצבן! ככה מחזיקים, לוקחים את הביצה. כן. ומברבבים. מערבבים. מברבבים. מערבבים. מברבבים. תשמור אתכם השם. אבל סוליקה, אנחנו רצינו מאכל שמתאים לפורים. מה הקשר? זה אותו דבר. מה זאת אומרת אותו דבר? זה כמו שלימדתי אתכם עכשיו, את הביצה. מוסיפים לזה קמח, שמרים, פרק, ובמקום לפטיליה של הגז שמים את זה בתנור. יוצא אוזן אמן. תודה לגברת סוליקה מלול, הרי הוא... דודו דותן, שכתב גם את הקטע הזה. בטח! תודה רבה. תודה רבה.